אחרי ההפסקה שהיינו בחגים בארצות הברית בניו יורק, אז אנחנו שמחים לחזור לכאן. השיעורים שלנו תמידים כסדרם, ואין תורה כמו תורת ישראל, ואין חוכמה כחוכמתה של ירושלים, ותאמינו לי, אין לכם מה לחפש בשום מקום אחר בעולם. אין כמו ירושלים, וחיכיתי מתי אני חוזר לכאן, וחיכיתי כבר מתי אני אראה אתכם, ומתי תשגעו אותי, כן. אז אני שמח מאוד לחזור לכאן, וביחד נחבוש את ספסלי בית המדרש לעוד תקופה עד הטיסה הבאה, בעזרת השם יש עוד זמן. בשיעורים האלה אנחנו כבר גמרנו את כל העניין הזה של מה קורה אחרי המיטה ואחרי המוות, ועברנו למה קורה באחרית הימים, בגאולה. ודיברנו על עניין המרתק הזה של הצרות שיבואו לפני שיבוא משיח צדקנו, והערכנו באורך וברוחב בעניין הסוגיה הזאת של מה קורה בימות המשיח, בחבל המשיח, וכל הקשיים והצרות והבעיות והקונפליקטים שיבואו. והיום אנחנו עוברים לשלב הבא אחרי הצרות והבעיות, שהצרות הולכות ומתחממות והבעיות הולכות וגואות, עד שמתחיל לראות ניצנים של מלחמה. היום אנחנו רוצים לדבר על המלחמה הזאת שעתידה לבוא אחרי כל הצרות. זה דומה קצת למה שחזל לא סתם קראו לזה חבלי משיח, על משקל חבלי לידה, שבהתחלה כשהיולדת עתידה להוציא את הוולד שלה, אז היא מרגישה ציר אחד כל שעתיים, אחר כך ציר אחד כל שעה, אחר כך זה הולך ותוקף. ככה זה עובד בדיוק. בהתחלה יהיה החשך פנים, הסתר פנים גדול, ועל זה הערכתי כבר בשיעורים הקודמים, ואין לנו מה לתחון את זה עוד הפעם. ולאט לאט הצרות ילכו ויתרבו, אין בכמות שלהם בר מינן ואין באיכות שלהם. יהיה מאוד מאוד קשה למצוא משענת ומשענה ותלמיד חכם ויראת שמיים, ואיפה תוכל לשים את הראש שלך, שמה אין בו מתום, רק חבורה ומכת ריאה, וכל הצרות האלה עתידות לבוא על כולם, וכבר אנחנו רואים אותם שהצרות האלה באים, וכל אחד ואחד יסבול כפי השיעור המגיע לו לפיראון חובו. כמה אבונות שיש לו, הוא צריך לפרוע למידת הדין. יש אחד שהוא לא כל כך מרגיש את חבלי משיח, טוב לו. ויש אחד שהוא מרגיש את זה בעוצמה מאוד מאוד ניכרת. הכל לפי העניין שהוא חייב. אז אחרי כל ההצרות והתקופה הזאת, יתחילו ניחוחות מלחמה. מה שיקרה זה מה שכותב קודם כל רב אי גאון. הפני משה על הירושלמי, הוא כותב במסכת מגילה בפרק ג' הלכה ה' דף חבב עמוד א', שבשבת שחל להיות בחול המועד בין פסח לסוכות, קוראים את הפרשה ראה אתה אומר אליי, ומפטירים בפסח בחזון העצמות היבשות. אז למה מפטירים בפסח חזון העצמות היבשות? הוא כותב מסורת בידינו שתחיית המתים תהיה בפסח. כך כותב הפני משה על הירושלמי. מה שמעניין שהוא ממשיך ואומר, בסוכות אנחנו מפטירים וביום בו גוג על אדמת ישראל, תעלה חמתי באפי, נאום אדוני אלוהים, תעלה חמתי באפי, אם לא באש עברתי דיברתי, אם לא ביום ההוא יהיה רעש גדול אדמת ישראל, וכל ההפטרה המעניינת הזו, וכל זה מפטירים בסוכות. לכן יצא שבפסח מפטירים חזון העצמות היבשות, בסוכות מפטירים את מלחמת גוג ומגוג, והוא כותב למה, יש לנו קבלה, הוא לא כותב ממי, הוא לא כותב מה המקור, הפני משה היה האחרון, ובטח כולכם יודעים שאין לנו ראשונים על הירושלמי, והוא גם לא השחיל את זה, הוא אגב הכניס את זה, הירושלמי בכלל לא דיבר על זה, אבל הוא הכניס את זה אגב הדברים, הפני משה, והרבה פעמים אנחנו רואים שהמפרשים כדי להכניס ומשבצים כל מיני רעיונות, בתוך פירושים שלאו דווקא שייכים בהכרח לפירוש שהם כותבים. הכניס את זה אגב, שאנחנו רואים שמלחמת גוג ומגוג, ככה הקבלה שלנו, תתחיל בסוכות ותחיית המתים בפסח. הוא לא אומר מאיפה. אז חקרתי את הסוגיה ואז מצאתי שזה בכלל בין בית מדרשם של רבותינו הראשונים, הקבלה הזאת, ואותה כבר כותב אריץ גיאת. אריץ גיאת חי לפני 1200 שנה. הוא היה בתקופת הגאונים, שם אנחנו מוצאים את רב אי גאון, רב אחי גאון, רב נטורנאי גאון, רב משה גאון, רב סעדיה גאון, המפורסם שבהם. כל הגאונים האלה הם חיו לפני הרמב״ם, בטח לפני הרמב״ן. הרמב״ן היה אחרון הראשונים,
הראשון של הראשונים, תקופה הזאת, זה כמובן הרמב״ם, הריבש, הריטב"א, הריצב"א, בעלי התוספות, רש"י, כל אלה היו מרבותינו הראשונים. לפני התקופה הזאת, יש תקופה קודמת שהיא תקופת הגאונים. הספרות של אותה תקופה היא מאוד דלה וענייה, וכמעט אנחנו לא מוצאים הרבה ספרים מאותה תקופה, תקופת הגאונים. יש לנו שו"ת הגאונים, שאנחנו לא סומכים הרבה על השו"ת הזה. יש הרבה פעמים שהיא נכנסה שם יד זדונית וכל מיני חוגים שלא תמיד רוח חכמים הייתה נוחה מהם, הכניסו את היד שלהם לתוך שו"ת הגאונים. אתם גם צריכים להבין שזה לפני 1200, 1300, 1500 שנה, קשה שהספרות תהיה אותנטית ממש. למרות שיש לנו ספרויות הרבה יותר עתיקות, כמו ספר היצירה עוד מזמן אברהם אבינו, והוא מיוחס לאברהם, לא שאברהם כתב אותו, הוא כתב את היסודות, רבי עקיבא כתב את ספר היצירה, ויש בזה עוד הרבה דיבור. בתקופת הגאונים אנחנו מוצאים את שו"ת הגאונים שיש לנו, יש חלקים לשו"ת הגאונים והוצאות, מוספיה, הוצאת לייק, חלק שנקרא שערי תשובה קצת יותר מוסמך בשו"ת הגאונים, שו"ת מאוד מעניין, מהתקופה העתיקה לפני 1300 שנה בערך, ויש לנו את הספר שליטות של רב החי גאון, ספר מקסים ביותר על סדר פרשיות השבוע, והספר הזה הוא כתב את זה לבן הלא יוצלח שלו. נו, כנראה שבנים לא יוצלחים לא רק בדור הזה יש, בכל דור ודור. וכבר הזכרתי אלף פעם את המאמר של חז"ל וקראנו אותו לא מזמן בהגדה של פסח בעת עמלנו אלו הבנים. כנראה שלא, היה גם לפני 1500 שנה ילדים לא מוצלחים. אני מאמין שהילד הלא יוצלח של רב נתורנאי גאון, של רב החי גאון, הילד הלא יוצלח שלו יכל להיות גדול דור בדור הזה. זה כל בערכים. אז כן, כן, אבל סוף סוף הוא היה לא כל כך מוצלח, ולא היה ילקוט יוסף אז, הוא לא יכל ללמד אותו הלכות פסוקות, לא היה בן איש חי, לא היה כף החיים, לא היה כל מיני מרן החידה עם המתוקים והסוכריות שלו, היה תורה שבעל פה, והתורה שבעל פה הייתה כמובן גמרא, בבלי, ירושלמי, זהו, אפילו טור לא היה, זה הרבה אחרי, שולחן ערוך לא היה, אלה דברים שיחסית קל ללמוד אותם, היום נראה לך, וואי, זה גאון, לומד שולחן ערוך, זה היום מי שלומד שתי הלכות ילקוט יוסף ומצטט כבר, קוראים אותו רבנו. אתה מבין, זה כבר נהיה הרב גאון. אז הם באמת היו יושבים על מדין, היו יושבים ועוסקים בשולחן, בגמרות, ומתוך הגמרות היו מוצאים את הדינים. אז לרב החי גאון היה ילד אחד שהוא לא היה כל כך מוצלח. נו, נגיד, וכדי שיהיה לו מה ללמוד עם הילד הלא מוצלח שלו, הוא פשוט עבר על כל פרשיות השבוע, מבראשית עד לעיני כל ישראל, ודלה את כל המצוות שיש, וכתב עליהם ככה כמה שורות על כל מצווה ומצווה. והספר הזה נקרא שליטות של רב החי גאון, ואני אומר ברוך השם שהילד הלא מוצלח שלו, זכה והשאיר לנו הרב הגאון את כל התורה שלו מלפני 1300 שנה, כי אם לא היה את התורה הזאת, הספרות הזאת שיש לנו מתקופת הגאונים היא רק בזכות הילד הלא מוצלח של רב החי גאון. בכל מקרה, אלה התקופות בערך, והריץ גיאת הוא גם מאותה תקופה, והוא יש לו חידושים על מסכת פסחים, ובחלק ב' בעמוד שין למדבב, אני לא יודע אם יש לכם את הדפוס החדש, אבל בדפוס החדש זה בעמוד קוף וב, ושם הוא כותב, אחי אמר מר רב אי גאון. זאת אומרת, זה קבלה של רב אי גאון, מה שהביא הפני משה לירושלמי במסכת מגילה שהזכרתי, שתחיית המתים תהיה בפסח וסוכות תהיה אז גוג ומגוג, זה הריץ גיאת מביא שהמקור של זה זה רבי גאון. אחי אמר רבי גאון, שמענו מפי החכמים כי תחיית המתים עתידה להיות בניסן ונציחת גוג בתשרי או תשרי, לא משנה. הוא לא אומר שמלחמת גוג ומגוג תיפתח בתשרי, הוא אומר נציחת, הניצחון יהיה בתשרי. אז זה לא כל כך מדויק, זה לא, אין כל כך קורלציה בין מה שכתב הפני משה, כי בפני משה כותב שהיא תיפתח בסוכות. אז אולי מה הבעיה? איך נתרץ? נו? איך נתרץ? שנה ראשונה היא תיפתח בסוכות, שנה הבעיה ניצחון בסוכות. מה הבעיה? אפשר לתרץ את זה מאוד פשוט. כך כותב רבי דוד אבו דרם. מה שמעניין באבו דרם, רבי דוד אבו דרם הביא אותו הבית יוסף על כל צעד ושעל, האבו דרם, וגם הוא היה מרבותינו הראשונים, ובהלכות פסח גם הוא כותב את אותו עניין בשם רב אי גאון, הכל בו בסימן חף והטור, באורחה עם סימן תף צדיק. וכולם כתבו את אותו עניין שגוג ומגוג ייפתח בסוכות,
אחר כך ראיתי להגאון מבילנה, והגאון מבילנה אוהב את הספר נקרא אבן שלמה. אני אוהב את הספר הזה כי הוא לא כתב את הספר הזה. הספר הזה זה ליקוטים. היה איזה אחד התלמידים של הגרא, שכל כך אהב את תורתו של הגאון מבילנה, שהוא כמובן היה לאלה ולאלה מכל ברכתה, שהגאון מבילנה היה גאון עצום ולמפורסמות אין צריך כל ראיה. והוא ראה של הגאון, יש כל מיני פירושים. יש פירושים של הגאון שמיוחסים רק לגאון ולא הוא כתב אותם. על הירושלמי יש פירוש על הדף שנקרא שנות אליהו. אני בטוח שכולכם, לא כולכם לומדים ירושלמי, אבל אם אתה תפתח, אתה תראה, נגיד, מסכת פאה, יש שם שנות אליהו, וזה, כולם מצוטטים את זה שהגרא אמר, הגרא כתב, ולא הגאון מבילנה כתב את זה, אלא התלמידים של הגאון מבילנה, כשהוא לימד אותם דף היומי, הוא לימד אותם איזה זה, אז הם היו באים, עושים נוטס, מה שנקרא, כותבים הערות, ומזה התחבר הביאור, ומכאן אנחנו אומרים שזה הגאון מבילנה, שנות אליהו, הוא כתב את זה. אבל באמת זה לא יצא מתחת ידו, אלא זה מפרי איתם של התלמידים. אתם תראו הרבה פעמים, הזכרתי את זה בזה הזדמנויות, שאתם לומדים תוספות ואתם לא מבינים, והתוספות הם קצרנים כדרכן של הראשונים, שלא כדרך האחרונים שאוהבים להרחיב ולהפשיט, והחזון איש כותב הרבה פעמים, למה הראשונים כתבו בקצרה והאחרונים כותבים באריכות? מה, אנחנו יותר חכמים מהראשונים? הרי פשוט שלא. אז הוא אומר, לרוב קצירת שכלנו, אנחנו צריכים שיתכנו לנו ויפרשו לנו את הדברים יותר, וככל שהדברים שמחים יותר, הם מתרחבים ומתפשטים, ונהרה נהרה ופשטה. כשהנהר הוא צר, אז הוא לא משמח כל כך, אבל כשהנהר גואה, כי יש הרבה מי גשמים, כי יש הרבה סחף של גשמים מנחלים שהגיעו לים, אז הים עולה על גדותיו, הכל מתפרס, זה מה שאנחנו מוצאים אצל רבנו ארי, שהוא לא הצליח לכתוב את כל החידושים שלו, כי הכל היה פרץ את הים, מבקד מצפון ונגבה, והוא אמר, אני בקושי מצליח למצוא איזה נתיב קטן שדרכו, אני מתחיל להסביר לכם את הנקודה שאני רוצה להסביר, כי נפתח לי כל כך הרבה לינקים. אני לא מצליח, יש לו ארור, שנקרא קריסת מערכות. מלא, הוא לא יודע מאיפה לפתוח את זה. אז הוא מתחיל לפתוח, מתחיל להתחבר לך על גלגולים, ומגיע איתך לתיקוני נפשות. ומתיקוני נפשות מגיע לפרשות שבוע. ומפרשות שבוע הוא מדבר איתך על סודות הבריאה. וכל לינק שהוא פותח להתחיל להסביר משהו, הוא פותח לך עוד 200 לינקים. והוא לא יודע איך לחזור בחזרה, מרוב שיש כל כך הרבה תורה הוא קיבל. אז ברוך השם שהשם זיכה אותנו למלכו, שהוא ידע לצמצם את הדברים, ואותו דבר היה לנו רבי שמעון עם רבי אבא, רבי שמעון שהוא היה מפשט את הדברים, והיה דברים שלו עוצמות אדירות, ובא רבי אבא וצמצם את הדברים, וידע לכתוב אותם, ולכן רבי אבא זה גלגול של מלכו, מלכו גלגול רבי אבא, ורבנו ארי זה גלגול רשבי. מישהו פעם שאל אותי, איך אני יכול לדעת מה זה מוח של תנה? אמרתי לו, להבדיל אלף אלפי הבדלות. יש לבן אדם מחשבון כיס, שעושים אחד ועוד אחד, שתיים כפול ארבע, אתם מכירים את אלה המחשבוני כיס הקטנים האלה, הזולים. ולאבדיל יש את האינטרנט. עכשיו אני לא מדבר על המגרעות של האינטרנט, אני מדבר על עצם הדוגמה. אז יש את האינטרנט, תלחץ איזה עוצמה יש לאינטרנט ביחס למחשבון כיס. מה זה? זה nothing compare. מה אתה משווה לי? נמלה לאריה? זה עוצמות, אינפורמציות, מסות. ולעומת זאת, המחשב כיס, מה יכול לעשות לך? 2 ועוד 5, 4 ועוד 4, וגם מתי שהוא מגיע ל-E, לא יכול לחשב יותר מזה. זהו. ההבדל בין המוח שלנו למוח של התנאים, לאבדיל, זה בדיוק ככה. אנחנו בקושי מצליחים את ה-5 ועוד 4, 8 כפול 5, את זה לעשות בראש, והם היה להם מחשב פנטיום, מוח אינטרנטי, אדיר, מימדים ואינפורמציות שקשה מאוד לתאר. עד שחזל אומרים לנו הרבה פעמים שלראשונים היה כל כך הרבה תורה, שמסכת העבודה זרה של אברהם אבינו 400 פרק, במסכת העבודה זרה בדף י' ד', ולראשונים היה 600 סדרי משנה, ואמרידה 700 סדרי משנה, מסכת חגיגה בדף י' ד', והיום לדאבון ליבנו וחרפתנו יש לנו רק 6 סדרי משנה, כמו שסידר אותם רבי במסכת שבת למד א', היה אמונת איתך חוסן ישועות חוכמה ודעת, אמונת סדר זרעים איתך סדר מועד חוסן ישועות חוכמה ודעת, חוסן סדר נשים ישועות חוכמה ודעת, נזקים קודשים טהרות. כל השישה סדרי משנה זה רק מה שנשאר לנו, ואיפה כל האינטרפטציות והפירושים, ואיפה הגמרא על מסכת אבות, שגם היא הלכה בעוונות הרבים ונעלמה, והרבה תורה היה לראשונים שאין לנו, כל מיני ידיעה של שיחת עופות, שיחת קלים, שיחת שדים, שיחת שלהבת, כל הדברים האלה בהכרח היו כתובים, היה הקדמות, הם ידעו אותם, והיום הכל נאבד בעוונותינו הרבים, ואנחנו בקושי מעלים כדי מסיק תעלה, בקושי מעלים כמו, לא רוצה להגיד זנב על התאה,
כי רוח הרב שהוא תמה, כמו שאומרת הגמרא בפסחים בדף ג', אז נגיד כמו זרע אפול, לעומת מה שהיה לראשונים, עוצמות של תורה אדירות. בכל מקרה, הרבה פעמים אתם תמצאו של הראשונים דיברו בקצרנות, בתוספות, הרבה פעמים אתה קורא תוספות, אתה לא מבין מה שהם רוצים. אז ברוך השם, היום יש לנו את מטיבטה, ופתחו לכם את הכל, וכל אלה שרוצים to cheat, הולכים למטיבטה, and they cheating, and מרמים, הולכים מאחורי הזה, ואז הוא חוזר לחברותא שלו, אני אסביר לך מה התוספות רוצה. איי, איזה חכם, רוח הקודש נחתה עליו, רוח המטיבטה נחתה עליו. הולך במסתרים תבכה נפשי, ואחר כך הוא בא ונהיה אריה דבעילאים. לא משנה, זה גם טוב, לא צריך ביד קשה. אני תמיד בעד ללמוד את הכל, תלמדו מטיבטה, תלמדו משניות קיאטי, תלמדו כל מה שיכול לעשות אתכם חכמים, תלמדו. אל תזלזלו. אז בהתחלה, קודם רסי, אחרי זה רשי, צריך עמלה של תורה, אבל יש לנו מספיק עמלה של תורה בלהבין את הדברים אפילו כשאתה קורא מהמטיבטה. אבל בכל מקרה, זה אגב, ותלוי אם מדובר על תלמיד חכם, מדובר על בעל בית, כל אחד יעשה את השאלת רב שלו באיזה ספרי עזר להשתמש, אני כשלעצמי, בכל הספרי עזר להשתמש. תלמד את הסוגיה, ואחר כך תלך לכל הספרים שאתה יכול להשתמש. אני לא פוסל שום ספר, כל עוד חכמי ישראל הניחו את הידיים שלהם על הספרים, אם זה ספרים חיצוניים, אז ודאי שלא. לא כולנו כמו רבי מאיר, עליו השלום שאמרו עליו בחגיגת הדבב, רבי מאיר רימון מצא תוכו אכל קליפתו זרק. אנחנו צריכים ללמוד דווקא מה שמוסמך מפי חכמים. בכל מקרה, אתה לומד הרבה פעמים את השפות, ולומדים מה הם רוצים. וזה קושייה. והתוספות הקצרים, הרבה פעמים ארוכים יותר מהתוספות, יותר קשים מהתוספות הקצרים, כי תוספות קצרים עוד כאן ללמוד, הארוכים מנסים להעביר לך רעיונות, ואתה צריך ללמוד גמרא זה כמו לדעת לרקוד. צריך לדעת לרקוד. אז אם אתה יודע לרקוד, אז אתה יודע לרקוד, ואם אתה לא יודע לרקוד, אז אתה מזייף, עדיף תשף תרד. אז צריך ללמוד איך רוקדים. אז זה כמו לטוס במטוס. אתה צריך להטיס את המטוס, לדעת יש פה מיליון כפתורים, יש פה תתא הטייס, אתה לא יודע איך זה עובד. אז נו, אז איך עושים את זה? לאט לאט, לומדים. יש את הקושייה הזאת, אני יודע, זה בטח מר שם מדבר. זה בטח ברמב״ם, המפרשים של הרמב״ם, וזה הסטייל של הבית יוסף על הרמב״ם, מה שנקרא כסף משנה, זה הסטייל שלו לדבר על הסוגיה הזאת. ואתה ממשיך עוד קצת, למשניות, המשנה הזאת היא קשה, ורשי לא מסביר אותה מספיק, זה ממש מתאים ליחין ובועז שהוא מבאר את זה, או לתוספות יום טוב שהוא מבאר את זה. לאט לאט, עם השימושה שאתה לומד הרבה, אתה כבר מתחיל להרגיל את המוח שלך לדעת, תשמע, פה זה צריך עכשיו, זה בטוח מרשה, זה בטוח בן ישחי, זה בטוח בן יהוידע, זה תלך רוח המושל, זה תלך לרן, זה תלך, עד שהמוח שלך נהיה כל כך חזק, אתה כבר רוקד. אתה יודע לרקוד עם הגמרא, אתה כבר יודע להטיס, בוא עכשיו זה, להרים את הגלגלים של המטוס, להוריד את הגלגלים, זה ככה, אתה יודע את כל הכפתורים, איך להפעיל, והמטוס אף. וכשהוא אף, הוא אף, ורואים שהוא אף, וזה כיף. אז לפעמים אתה קשה לך עם התוספות, אתה תראה שהרבה פעמים בעלי התוספות, הם כותבים בקצרנות, אז אנחנו לא יודעים, אז הולכים לתוספות אחרים. יש תוספות רבנו פרץ, יש תוספות חכמי אנגליה, יש תוספות חכמי פריז, יש תוספות צ'אנס. יש תוספות, יש המון תוספות. אני אישית הכי מתחבר לתוספות ראש, הוא הכי קל. הלשון הכי ברורה. כולם מדברים על אותם סוגיות. איך זה יכול להיות? כולם מביאים את אותם חידושים. אז כמו שאמרתי לכם שאצל הגאון מווילנה, כשהוא מלמד ששנות אליהו, זה לא הוא כתב את זה, זה תלמידים כתבו מה הרב אמר, ככה זה כל בעלי התוספות. הרב חידה כותב שהרבה פעמים תמצא אחרונים שיקשו, איך יכול להיות שתוספות כתבו ככה? הרי במסכת זאת וזאת הם כתבו ככה. אז מה, הם תוספות סותרים אחת השני? הוא אומר, זה לא קושייה. כן, סותרים אחת השני. תוספות כתבו אותם למעלה מ-2,000 איש. ויש לנו הרבה יותר מאשר הגדולי התוספות, זה כמובן הנכדים של רשי, מה שנקרא, הכל נשאר במשפחה, רבנו תם, רשבם, ריבם. זה אלה הגדולים של אותה תקופה. אלה ארבעה גדולים, רשבם, ריבם, רבנו תם ורבי אליעזר ממיץ, שהוא לא היה נכד של רשי, אבל הוא היה גדול הדור באותה התקופה. וכל הארבעה האלה הם הראשים של תקופת התוספות שהיו באירופה. אבל היה הרבה יותר מתוספות שכתובים על הדף. אין מקום, לא היה מקום על הדף. יש גמרא במסכת נזיר למד ג' שאין בכלל גמרא. כל הגמרא זה תוספות. מרוב שהתוספות שם אכלו את כל הגמרא. אפשר לזכור, למד ג' לא גמרא. אז אין שם הגמרא. כל הגמרא, כל הדף זה הכל תוספות אחד ענק. יש את זה פעם אחת בשס. על כל פנים, אתה רואה מכאן שהרבנים שלהם לימדו אותם.
ואז כל אחד מהחכמים עשה לעצמו נוטס. הנוטס הזה שהוא כתב לעצמו הערות, הוא הלך ופרסם את זה בתור החידושים שהוא שמע מהרבי. זה תוספות. לכן נהיה לך תוספות חכמי אנגליה, תוספות חכמי פריז, תוספות הראש, תוספות רבנו פרץ, כל כך הרבה תוספות, וכולם מדברים על אותה סוגיה, עם אותם חידושים. למה? כי כולם ינקו מאותם רבנים, רק העניין שכל אחד כותב בסגנון אחר. וזה מתנה גדולה, כי אם אתה לא מבין את התוספות על הגמרא, אתה הולך לתוספות ראש, והוא מבאר את אותם עניינים בלשון אחרת. ואם גם ממנו לא ירווה את הצמאונך, אז אתה הולך לתוספות רבנו חכמי אנגליה, או תוספות זה ותוספות זה, וכולם מדברים את אותה סוגיה, ואתה לומד אותה מכל מיני אורות וזוויות שונות. אותו הדבר היה עם שנות אליהו לאגרה. איך הגענו לזה? כי דיברנו על אבן שלמה. מה נעשה? דברים מתפשטים והולכים ועפים וצפים, ברוך השם. כנראה שאווירת ארץ ישראל אחרי הגלות הארוכה כן הועילה. אז בקיצור, היה איזה תלמיד אחד של הגאון מבילנה, והוא היה כל כך נערץ על ידי רבו, והוא היה מושא להערצה בעיניו, רבו אגרא באמת היה גאון גדול. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ומה שהוא החליט לעשות, זה לקחת פנינים מתורתו של הגרא, ולחבר אותם בספר קצר אחד. אז איך נסדר את זה כדי שיהיה בכל זאת סדר? אז הוא החליט לעשות את זה לפי נושאים. אז לקח, נגיד, הפרקים האחרונים הכי מעניינים. פרק י', י' א', שם הוא מדבר על תחיית המתים, על מלחמת גוג ומגוג, על עולם הבא, על גיהנם. אז הוא כתב דברים קצרים לפי נושאים, עשה ספר קצר, וקרא לזה אבן שלמה. ולמה דווקא אבן שלמה? כי פעם שאלו את הגאון מבילנה, הרי כל אחד יש לו אות בתורה, כל אחד נרמז בתורה, כל נשמות ישראל, ישראל ראשי תיבות יש 60 ריבו נשמות בתורה, משהו כזה. אז הכל נמצא, כל אחד יש לו יד ורגל. איפה הוא נמצא? כך שאלו את הגרא. אז הוא אמר להם, אבן שלמה, יש שם הפסוק הזה, לא יהיה לך אבן ואבן וכו'. אז הגרא רמז את עצמו פה, הוא אמר ששמה הוא רמוז, אז אם הוא רמוז שמה, אז קראו לספר ליקוטי הגרא, במקום לקרוא לזה פנינים מתורתו של הגרא, אז אותו תלמיד קרא לזה אבן שלמה. אז הוא ליקט, ובאחד המקומות שהוא מלקט, זה בפרק י' עוד א', והוא כותב שמה, אז כמובן זה, לא, זה לקוח לשון הגרא, אבל לא הגרא כתב את זה באבן שלמה, הוא כתב את זה על ספר משלה. והוא כותב ככה, מה שאומרת הגמרא בראש מסכת ראש השנה, בדף בית עמוד א', הגמרא אומרת, העולם נידון בארבעה פרקים, ארבעה ראשי שנים הם, אומר הגרא, חזל התמינו כאן רמז הרומז. יש כאן רמז. איזה ארבעה ראשי שנים, מה יש בזה? הוא אומר, בפסח אנחנו עתידים להיגאל מהשיעבוד. איזה שיעבוד? הגרא כמו תורתם של הראשונים, למרות שהוא לא היה מהראשונים, הוא כותב בקצרנות, והוא כותב, אנחנו עתידים להיגאל מהשיעבוד בפסח. איזה שיעבוד? לא יודע. אולי הממשלה תיפול, אולי טיל ייפול, אולי הערב רב ייפלו, אולי, לא יודע. הוא אומר, בפסח עתידים להיגאל מהשיעבוד, בראש השנה יהיה גמר הדין באויבי השם. גם כאן הוא סתם, מה גמר הדין? ניצחון גוג ומגוג? אם הוא מדבר על ניצחון של גוג ומגוג, מה שהזכרתי מעריץ גיאת שהביא את רבי גאון, אז הם כתבו בסוכות, והוא כותב בראש השנה, אז צריך למצוא יישוב. בעצרת יהיה קיבוץ גלויות על ידי משה רבנו. ובתחיית המתים, משה רבנו עתיד לקום ראשון. יש מי שרצה לומר, בתחיית המתים זה הולך לפי האלף בית. כל מי שמתחיל השם שלו באלף, קרמים. אלף, אברהם, אלברט, מי עוד? אהרון. אז מה, אתה תקום לפניי? זהו, ככה זה עובד, עד תף. אז מי שקוראים אותה תמר, סקנה. אבל זה ודאי לא מוסמך, ולא מצאתי לזה שום בית אב מרבותינו הפוסקים, סתם שיחת הבריות, לא מצאתי לזה מקור. אבל מה שכן מצאתי, שלפי צדקותו, כך הוא יקדים לקום בתחיית המתים. אז מי יותר צדיק ממשה רבנו בכל ביתי נאמנו, פעל פעד אבר בו במרב ולא בחידות ותמודת אדוני הביט, אז הוא יקום ראשון, ואהרון יקום שני ביחד איתו, כשקולים הם, מגילה בדף י' א', אהרון אח של משה. והוא יקום ראשון, הוא יקום שני, וכל מי שיהיה יותר ויותר צדיק, ככה הוא קם ראשון. למה? כדי להשלים את עצמו, את הנשמה שלו, בעת תחיית המתים. הנשמות שלנו חסרות, ועל ידי זה שהן באו לעולם, הן מתגדלות ומשתדרגות.
הנשמה היא אור חצוב מתחת כיסא הכבוד, והאור הזה הוא לא מושלם, בכוונה השם עשה אותו לא מושלם, על דרך שאנחנו רואים שאדם נולד לא מושלם, בגוף שלו. אז ממילא אנחנו מועלים את האורלה, כמו שכותב הרמב״ם, שהיא החרפה, היא לנו האורלה המאוסה שנתגנו באומות העולם. אז אתה רואה, למה הקדוש ברוך הוא לא ברא אותנו כבר יש חסרים מהאורלה? למה שהיא האורלה ואנחנו נסיר אותה? אלא שאנחנו נקבל שכר על עצם המצווה. אותו רעיון אתה צריך ללמוד מהגוף על הנפש. כמו בגוף היית צריך מועל שיעזור לך להסיר את האורלה, כך בנפש אתה צריך רב שיעזור לך, לעזור לך למול את אורלת לבבך הערל, להחליף לב אבן בלב בשר, ועל ידי זה שאתה באת לעולם הזה בתור אור קטן, מתגדל בתוך הגוף, ועל ידי זה שאתה לומד תורה, אתה שופך על עצמך מים. אומר הזוהר, זה משל לזרע. אתה לוקח זרע קטן, כל המערך הגנטי, הפרי, הצבע, הטעם, המרקם, הגודל, הכל בתוך זרע אחד קטן, שם אותו בתוך האדמה, שוטל, משקה, מעדר, ואז צומח לך עץ פירות מתוקים. אותו דבר, הנשמה היא זרע קטן, כל המערך הגנטי שלה, העוצמות שלה, היכולות שלה, כל הזכויות והחובות מגלגולים קודמים, אתם זוכרים שדיברנו על זה שאדם מושך איתו את המשכנתא מהגלגולים הקודמים, והוא גם מושך איתו קרדיט. אם יש לך קרדיט בבנק, עברת בנק אחר, עדיין יש לך קרדיט, אתה עובר גלגול, אתה לוקח איתך את הקרדיט, זה לא נעלם, זה לא מתאפס, זה לא... אז זה שגלגול הבא אני אתקן, הכל עובד דינמי, אין לזכויות, אין לחובות, הכל נמשך איתך, אתה לוקח את החתיכה של הזרע, זורע באדמה, לוקח חתיכה של אור, זורע בגוף, שהוא גם מהאדמה, אפר מן האדמה. ועל ידי התורה אתה משקה, מעדר, צומח, עוקר מידות רעות, משריש מידות טובות, בפרט עכשיו ימי העומר, שאנחנו לומדים פרקי אבות, שזה כל כולה של פרקי אבות, השרשה של מידות טובות והכירה של מידות רעות, ועל ידי זה צומחת הנשמה ומניבה פירות מתוקים, כשהיא יוצאת מהגוף היא לא יוצאת אותו דבר כמו שהיא נכנסה. היא יוצאת חזקה, היא יוצאת עוצמתית, רק מה נעשה שעדיין לא יכולת להשלים את עצמך במאת האחוזים? חסר לך. חסר לך מצוות קורבנות, מצוות הפסח, חסר לך מצוות ראייה על הרגל, חסר לך מלא מצוות שהן לא יכולות להתקיים בזמן הזה. היום בזמן הזה בקושי 100 מצוות, 150 מצוות יש לנו מתוך כל התרייג. אז זה בעיה, אז אתה עדיין חסר, אתה צריך להגיע ל-100% שלמות כדי להעתק מאותה מציאות אל הנצח, ולא תוכל להשלים את עצמך אחרי המוות, עד המיטה אתה משלים את עצמך רק בעולם הזה. אז אם אני אעשה, אז מה אני יכול להשלים את עצמי? את המקסימום, את ה-100% של המציאות של עכשיו. אז כמה ה-100% של המציאות עכשיו? בוא נגיד 80%, זה מה שאתה יכול להשלים את עצמך בזמן הגלות. הסלמת את ה-80%, אתה מחגה בגן עדן. תחיית המתים, אתה חוזר לעולם הזה כדי להשלים את ה-20% שחסרים לך. זה העניין. משה רבנו עדיין, חס ושלום, אנחנו לא יכולים לדבר על זה, אבל עדיין הוא חסר. הוא לא נכנס לארץ ישראל. וגם שהתפלל תקטו תפילה, כבר מסכת סוטה בדף י' הגמרא אומרת שמה, וכי לאכול מפריה היה צריך, לסבוע מטובה היה צריך. אמר לו הקדוש ברוך הוא מעלה עליך כאילו עשית אותם. אתה תקבל, אמר זה לא דומה מעלה עליי כאילו. אני רוצה לעשות. אז משה רבנו ייכנס לארץ ישראל, והוא יקים את בית הבחירה, ויבוא משיח צדקנו, ואנחנו נדבר בני נדר בשיעורים הבאים, מי זה משיח צדקנו? שו. מי? האם זה משה רבנו שהוא בא? האם זה דוד המלך שהוא בא? האם זה אדם הראשון שהוא בא? האם זה כולם מתעברים בבן אדם אחד שהוא יהיה המשיח? האם זה ילוד אישה? האם יורד משמיים? מהשמיים? כן, אז אנחנו נדבר על הסוגיות האלה, זה סתירות מקיר לקיר בזוהר הקדוש, זה סתירות מהמפרשים, ויש לנו דרכים ליישב אותם בסוד גלגולים, בסוד עיבורים, כל הסוגיות האלה אנחנו נדבר איתם בהמשך. אבל מכאן אתה רואה שיצא כמה אדם צריך ללמוד את כל הסוגיות האלה, כי הן באמת סוגיות מאוד מרתקות, אז משיח צדקנו כשהוא יבוא, הוא ישלים אותנו, יהיה לנו עוד שלמות. יהיה עוד שלמות. אז כמה אנחנו עכשיו, תהיו איתי, כמה אנחנו עכשיו יכולים להשלים את עצמנו בגלות? נגיד 80%, אם הגעת למקסימום, השלמת את עצמך בתכלית. 80% הגעת. הגעת 80%, נשאר לי עוד 20% שלא, השם לא יכול לגלגל אותי כדי להשלים את ה-20% הזה. למה הוא יגלגל אותי? אין בית מקדש. די, אני השלמתי את עצמי במה שאני מסוגל בגאולה, ולכן בהכרח צריך שיהיה תחיית המתים. לכולם. כי תחיית המתים באה להשלים את ה-20% שחסרים לך.
אז סתם נפקעתי 80-20, לא משנה, אבל אתה מבין מכאן שבהכרח חייב שיהיה תחיית המתים כדי להשלים. אז תשלים בגן עדן. אין דבר כזה. השלמת הנשמה קבעה חוכמתו התברך שתהיה אך ורק בעולם הזה. ולכן אדם חוזר בעולם הזה להשלים את עצמו בתרי"ג מצוות, ולהשלים את עצמו בכל המצוות שהוא כן יכול להשלים את עצמו, ומה שהוא לא מסוגל, הוא יחזור בתחיית המתים. אלה שיקומו ראשונים בתחיית המתים, יש להם זכות ראשונים. כי טיק טק הם ישלימו את עצמם. לא יהיה הרבה תורים בבית המקדש. וגם על הסוגיה של בית המקדש, אם הוא בנוי ירד מהשמיים, או אנחנו נבנה אותו, יש לי הרבה מה לומר, וגם כתבתי על זה תשובה בשו"ת שלי וחלק ו'. וגם אנחנו נדבר בסוגיה הזאת, כי זה גם קשור לנושא שלנו. האם אנחנו נבנה אותו, הוא ירד מהשמיים? לא יהיה הרבה תורים. איזה כיף לך אם אתה נוסע במכונית, ואין בכלל מכוניות על הכביש. איזה סבבה. אין מכוניות על הכביש. מה? לא משעמם, כיף מאוד. יותר משעמם שאתה יושב ומחכה בפקקים, גם שם ישבנו גם בכינו. לא כיף, איזה, מה משעמם? טראפיק, אתה אוהב טראפיק? אתה משתגע כבר. כל הכביש שלך, אחסן. איזה כיף. או, זה גם דוגמה טובה, לונה פארק בלי תורים. גם טוב. או בא לחכם עובדיה, אין את שומרי אסף, את כל האלה, בא לבן איש חי, אין שומרים, אין, ישר בא אליו, רבנו, ברכה, וזה, שואל אותו שאלות, זה כיף בלי crowded, שלא יהיה יותר מדי קל. גם ככה יהיה לעתיד לבוא. אלה שקמים ראשונים, הם ראשונים שזוכים להשלים את עצמם, את ה-20% שחסר להם, כל אחד מה שחסר לו. אז משה חסר לו שהוא לא נכנס לארץ ישראל, מי אנחנו שנגיד, אבל זה הרעיון. והוא הדין אהרון והוא הדין דורדיה שלא נכנסו לארץ ישראל, והוא הדין כל הדורות כולם. לפי הזכויות שלו, ככה הוא קם בתחיית המתים, ותחיית המתים זה לא ביום אחד נקרא, זה מתמרח על 40 שנה. יושבים, כולם, בסבבה, עכשיו קמנו, שבנו, עכשיו אתה יכול לקחת איזה בית שאתה רוצה. כולם הלכו, איזה בתים שאתה רוצה, מול הכותל, לא ב-20 מיליון, לא ב-2 מיליון, נכנס, הקפה עוד חם, שאתה נכנס, כמו שהיה בעין קרם, שהערבים ראו את ה... ראו את... זה לא היה אפילו חיילים שבאו, זה היה נערים של נוער העובד והלומד. אתה יודע מה? אה? כן, במלחמת השחרור. לבשו גדנה, לבשו כמו, אני, כמו בגדים של חיילים. אתם מכירים את זה? נו, איך קוראים לזה? שכחתי איך קוראים להם. חקי. אז הם לבשו חקי, והערבים היו בטוחים שזה יהודים. כל עין כרם התרוקנה טיק טק. כל עין כרם התרוקנה, באו היהודים, אמרו ברוך שפטרנו מעונשם של אלה, נכנסו לתוך הבתים שלהם וככה נכבשה עין כרם. בלי שום בעיה. ככה היה גם במוסררה, ככה היה במושבה הגרמנית. בתים, בתים של הערבים שלמים היו חינם עם כסף, רק בואו תיקחו, כמו שכותב הרמב"ן, הרבה לפני, לפני 850 שנה. הוא כותב שירושלים חרבה כולה אפקר, כל מקום שאתה רוצה לקחת, אתה יכול לקחת. כך כותב הרמב"ן. ורציתי לעשות פה ראש השנה תפילות, ולא מצאתי בירושלים אפילו מניין. ככה הוא כותב, לא מצאתי מניין של יהודים, עד שבהכרח צירפנו איזה צבאי אחד, שהיה איזה שתי צבאים שבאו להשלים לנו מניין. נו, אתה רואה איך ירושלים הייתה אפקר. לעתיד לבוא יקום בתחיית המתים, איפה שאתה רוצה אתה לוקח, אם אתה מהראשונים, אם אתה מהאחרונים, תפוס. זהו, תשלם 20 מיליון על איזה בית מול הכותל, שגם הוא לא משמע יאי. זה לא קיסריה, כן? אז בסדר, אז מי שזכה, קם. עכשיו קמתם. עכשיו אתם אוכלים, שותים, יושבים, וזה, הייתם בבית המקדש, התמלאתם, התקדשתם, ועל ידי זה יש לכם השגות יותר גדולות. אז עשיתי מצוות קורבנות, אז מה? עשיתי קטורת, אז מה? מה זה שייך הקורבנות והקטורת וכל המצוות האלה? לסמן וי, הסימן טבעי. זה טיפש מי שחושב ככה, הוא לא מבין. כל המצוות כולם משלימות חסרונות בנפש שלך. ככל שאתה יותר מקודש, אתה משיג יותר, אתה קרוב להשם יותר, נעשים לך ניסים יותר, החיים שלך קלים יותר, יש עליך השגחה יותר, אתה דבוק בהשם יותר. ולכן אלה שישלימו את עצמם לעתיד לבוא, יהיה להם כזאת שלמות, כזה דבקות בבורא ברוך הוא, שידעו מה קורים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, כולם יהיו כמו רבנו הארי. כל ההקדמה המבעילה שכותב המערכו על הארי, כל היכולות ה...
האינטלקטואליות, הקונבנציונליות וגם הבלתי קונבנציונליות, לדעת מה קורה בשמיים ממעל ומה קורה בקצה השני, ולדבר עם נשמות ולהוציא נשמה של בן אדם, וכל הסוגיות המרתקות האלה שאתה מזיל דמעות כשאתה קורא את זה. היה יודע להקות בסנברים. אתה יודע מה זה להקות בסנברים? הוא היה בן אדם עכשיו בא מתעצבן עליך, שוטר. היה בא מתעצבן עליך, מה אתה עובר באור אדום? איך אתה עשית את זה? תביא רישיון, אתה עכשיו אני מכניס אותך למשפט. תביא את זה. הוא היה מסתכל עליו, רק מסתכל עליו, הוא פתאום היה מוכה תימהון. מה אמרתי? מה עשיתי? ומה, אמרת, רצית לעצור אותי, לתת לי כוכב של נהג מצוין. באמת? טוב, תקבל כוכב כך, כוכב של נהג מצוין, מצטיין. זה נקרא להקות בסנברים, מסתכל על בן אדם ומאבד לו את כל הזיכרון. היה לי דוגמה של משהו כזה, שמישהו אמר לי, אמרתי לו, תלמד, תשתדל, תעמול, בלה בלה. אז הוא אומר לי, הרב, אני לא יכול, הזיכרון שלי מת, אין לי זיכרון. אמרתי לו, אין לך זיכרון? הוא אומר, מהסמים, שלקחתי לפני שחזרתי בתשובה, הרב, מהסמים מחקו את הזיכרון. אני תוך כדי דיבור, תוך כדי שיחה, אני שוכח על מה אני מדבר, הרב. אמרתי לו, באמת? הוא אומר לי, על מה דיברנו? זה הפך מה שהיה, אתה רואה, עיקיתי אותו בתימהון. הסמים עיקו אותו בתימהון. זה מכה בסנברים. אתה רואה איזה עוצמות. כל אחד, כשהוא יוכל להתקדש ולהזדקח, ויזו עליו אפר פרה, שלישי ושביעי, והוא יתאר, אז ממילא הוא יוכל להגיע להשגות אדירות, וככה כותב בהכרח רבי חיים יוסף דוד אזולאי, עליו השלום, מרן החידה, בספר שלו מדבר קדמות, במערכה א', הוא כותב, אין אצלי ספק שרבנו הארי העלים בהעלם נמרץ שהיה לו אפר פרה אדומה, ואם לא היה לו אפר פרה אדומה בעולם הוא לא היה יכול להגיע להשגות האלה, כי גם אם יתקדש אדם בכל הקדושות ויתענה כל הימים ויסתגב ויפקה, הוא לא יגיע לחצי ממה שהארי הגיע אליו. ולמה? בגלל שהיה לו אפר פרה אדומה. ולכן איך יכל רבי שמעון לעשות עליית נשמה? אתם רואים בזוהר שלח לך שהוא והחברים עושים עליית נשמה. בחגיגה י"ד עמוד ב' בגמרא וחגיגה. הוא רבי עקיבא והחברים עושים עליות נשמה. רבי ישמעאל היה עושה עליית נשמה. איך הם היו עושים את הדבר הזה? רק בזכות האפר פרה אדומה. היו מצליחים להגיע למעלה לשמיים, יורדים למטה. מטיילים, מטיילים, צוורך כמגדל, בית מקדש נקרא צוואר, מחבר את העולם העליון עם העולם התחתון, הם היו מתחברים, יורדים, חוזרים, היה, ככה זה היה, ככה זה היה. אז אם אתה רואה מציאויות כאלה, זה רק מי שהצליח להשלים את עצמו במקסימום שהנשמה שלו יכולה להשיג. אז כשהוא יקום בתחיית המתים והוא ימלא את החלק המצופה והחסר ממנו, הוא ישתדרג יותר. כמה עוצמות היה לרבנו הארי? אתם לא תתרשמו מזה כל כך כשאתם תראו את העוצמות לעתיד לבוא, כשיהיה הגאולה, כשבית המקדש ייבנה, כשאנשים ישלימו את עצמם, לא יאמן. את רוחי אשפוך עליכם, היו בניכם לנביאים, רוח דעה מלא את הארץ, מה? דברים נשגבים, מי שיזכה לאותה תקופה, איזה כיף לו. אז הוא יושב והוא לקח לעצמו איזה בית, הוא מהראשונים שקמו, גם השלים את הנשמה שלו בכל המצוות שהוא מסוגל, גם ישב, למד, קיבל איזה וילה, מה שרצה לקח, וגם באמת שאלה, איך יהיה מקום לכל אלה שיקומו בתחיית המתים? אז יש מי שרוצה לומר, הנה אנוכי מרפיץ בפוך אבנייך, ויסידתיך בספירים, ושמתי כתחות שמשותייך, וכל אבנייך לאבני אקדח, וכל גבולך לאבני חפץ, ארכיבי מקומו עליך משכנת יראותייך, קדוש ברוך הוא עתיד לבנות מגדלים באוויר, יהיה מגדלים, הקירוב, הלק, יו, מי אמר 3,000? עוד הפעם אתם עם המספרים בלי המקורות. אז עכשיו, מה שיצא, צידו לכם, שאתם שומעים עכשיו מספרים 3,000 מגדלים. איפה זה כתוב? לא כתוב. אז מה הרב אמר 3,000 מגדלים? הוא אמר, יהיה כל כך הרבה מגדלים, 3,000 מגדלים. ואתם אוכלים את זה כאילו זה מה שכתוב. תבינו גם כשדרשן דורש מתי הוא מדקדק ומתי הוא מגזים בלשון גוזמה כדרכם של הדרשנים. מותר לו, אפשר לעשות את זה, אבל אל תגיד שזה מה שכתוב. מה, איך 3,000 מגדלים יספיק ליותר מ-200 מיליון איש? אז אולי טוב, 3,000 מגדלים, כל מגדל מיליון קומות. בסדר, נו, ואיך נעלה למעלה בשבת? מעלית שבת?
בסדר. כנפיים, תדעו לכם, סנהדרין דף למד ב', הגמרא אומרת שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות כנפיים לצדיקים. לא כולם יזכו לכנפיים, רק נשמות מהצילות זוכות לכנפיים. אז אולי נשמות מהצילות זוכות לפנטאוס והרגילים. הרי זה ראוי שיהיה ככה. הצילות בריאה יצירה עשייה, לא? הצילות זה פנטאוס, בריאה יצירה עשייה, קומה ראשונה, שנייה, שלישית. אז זה ככה עובד. נו, נגיד. בכל מקרה, מכאן, אפילו לא התחלתי מה שהכנתי לכם. לא התחלתי, התחלתי את קוג ומגוג. טוב, תכף אני חוזר. אז מכאן יצא, שאתה רואה איזה כיף יהיה לעתיד לבוא, שתחיית המתים לא תהיה בפרק אחד, ביום אחד, כולם קמים. זה לא עובד ככה. יש מחלוקת בכלל, אנחנו נגיע לתחיית המתים, אזכיר את המקורות ודקדק בכל הסוגיות האלה ובכל השמועות האלה שאנחנו מוצאים בדברי רבותינו בעניין תחיית המתים. אבל יש מי שאומר שתי תחיות המתים, יש מי שאומר שלוש תחיות המתים, כך כותב הריטב"א, 40 שנה בין תחייה לתחייה. אז למה צריך תחיות המתים להיות בפרק? יש אומרים שזה לא ביום אחד, היום תחיית המתים כולם קמים. לא, כל אחד לפי הזכויות שלו מתחיל לקום לאט לאט בתקופה של 40 שנה, גם זה דעה. זאת אומרת, אנחנו קמנו, היה לנו זכויות, ישבנו, הלכנו בית המקדש, אכלנו, שתינו, חיינו 40 שנה, 60 שנה, יושבים. גם זה, במאמר ממוסגר, גם בזה יש שאלות, האם אחרי תחיית המתים ימותו עוד הפעם או לא ימותו עוד הפעם. יש מחלוקת, רמב״ם כותב, ודאי ימותו. הנער הקטון בין 100 שנה ימות. מי שימות בין 100, יגידו, מסכן, הלך תינוק. זה לעתיד לבוא. והרמב״ם כותב לעדיה בפירוש המשניות, שמשיח צדקנו ימלוך והוא ימות, מיתה רגילה. וימלוך בנו תחתיו וימות, וימלוך נכדו תחתיו וימות. אז אתה רואה שכן מתים אחרי תחיית המתים, מחלוקת רמב״ם כותב לא ימותו אחרי תחיית המתים. מחלוקת ראשונים, וגם בסוגיה הזאת אנחנו נאריך בעזרת השם בהמשך. אז ישבנו, בוא נגיד לקחנו בית בממילה. בסדר? ישבנו בממילה, יפה, הורידו שם את כל החנויות וכל השטויות, הכל זה בתי מדרש, בתי כנסת, הכל שם, אין נדלן, אף אחד לא, הכל של כולם, שותפים, אין יותר עוצר כסף, אוסף, אנשים כבר יבינו שזה אבל, ואז יושבים בממילה, פתאום תוך כזה שאנחנו יושבים, בדוד שלנו, וואי, ז'קו, מה אתה עושה כאן? הוא אומר, הנה, עכשיו אני קמתי, רק עכשיו. אתם כמה זמן כבר קמתם? אמרו, אנחנו פה כבר 40 שנה. יאללה, זאת האישה הזאת, הכל בגללה. ותוך כדי, עוד שבועיים, פתאום בא גם מיקו, הדוד של הדוד. מיקו בא, ולאט לאט ככה, לאט לאט אתם רואים אנשים, פתאום תראו, ככה זה יהיה בהדרגתיות, זה לא ברגע אחד כולם קמים, אלא בהדרגתיות, ככה כל אחד לפי הזכויות שלו, הוא קם ומקום. והוא יסבול את הטראפיק. ככה זה יעבוד. גם בזה יש לי הרהורי דברים, וזו סוגיה שרק דיברנו באגב הדברים שאנחנו ציינו להם היום, אז אנחנו עוד נגיע בסוגיה הזאת. בכל מקרה, הגאון מווילנה אבן שלמה, בפרק י' אות א', הוא כותב בפסח יגאלו מהשיעבוד, בראש השנה יהיה גמר הדין באויבי השם, וצריך ליישב את זה עם דברי הריץ גיאת שמביא את רב אי גאון שכותב בסוכות, יהיה ניצוח של גוג ומגוג, והוא כותב בראש השנה, יגמר הדין באויבי השם. אז אם הוא אומר בסוכות, איך הוא אומר בראש השנה? הגאון מבין נעתרה על ראשנו, אבל הריץ גיאת שמביא את רב הגאון, רב אי גאון זה ראשונים, זה יותר לכאורה מהגאון מבין נע. למרות שהגאון מבין נע היה גם הוא נשמה של הראשונים. אז לא יודע ליישב את זה. בעצרת יהיה קיבוץ גלויות על ידי משה רבנו. קיבוץ גלויות על ידי משה רבנו. זאת אומרת, הוא יבוא להעיר את כולם, להחזיר את כולם לציון חזרה כי היא בית חיינו. יש מי שכתב שמשיח צדקנו נמשל לקוקייה. יש ציפור כזו, קראת קוקייה. מה זה השם הזה, קוקייה? מה הקוקייה? היה פעם שעונים כאלה, אתם זוכרים? שהיה יוצאת קוקו, בין, קוקו. אני רואה, אתה מבין בזה, רבי בנימין. היית שען? אז היה, לא, היה כזה, אני זוכר שהייתי ילד קטן. איפה יש, איפה ראית? שוויץ מלאה. אני מבין, אתה גם היית בשוויץ. לא יודע, לא ראיתי היום, אבל פעם אני זוכר היה שעונים כאלה, אני זוכר שהייתי ילד קטן, היה
היה את השעונים האלה. אז יוצאת קוקייה. למה דווקא את הקוקייה יוצאת? כי הקוקייה היא נראית ואינה נראית, יוצאת וחוזרת אל מקומה. ומה הפשט? שקוקייה היא מאוד מאוד חכמה. אין לה כוח לגדל את הילדים שלה. אז מה היא עושה? הולכת לקינים של ציפורים אחרים, רואה איפה הטילו ביצים, ואומרת, שלושה ביצים, ארבעה ביצים, כבר לא סופרים, נשים לו עוד אחד. מטילה את הביצה שלה פה, הולכת, עכשיו איך יש לה הרבה ביצים, יש לה איזה חמש ביצים, עכשיו היא תשים חמש ביצים מתוך הזה, מיד האמא תבין שזה לא שאלה. מה עשתה? מטילה בקן הזה, מטילה בקן הזה, מטילה בקן ההוא, מטילה בקן ההוא, ככה. אחרים דוגרים בשבילה, היא בינתיים יושבת, טלנובלה, רואה, אוכלת, שותה, יושבת קוקוס, זה טוב לה, אביבה. יושבת, מבסוטה. ואחרים דוגרים לה על הביצים, הביצים יצאו מהאפרוחים, פתאום רואים, שלושה ביצים לבנים ואחד עורב. שלושה אשכנזים ואחד תימני. אומר, מה זה? זה על האבא שלה, זה יצא על האבא שלה, שחור משחור, זה הוא, האבא שלה, אז תמיד ככה, תמיד יוצא איזה ילד אחד, זה גם תלוי בשעה שמתקדשים ועל מה חשבו. יש רבנו בחיים מביא שהיה איזה אחד ש... מקסים הסיפור, היה אחד מלך ומלכה שהולידה לו ילד גיחור, שחור, ואמר לה, זנית תחתיי, רעית בשדות זרים, לגרדום, את והבן שלך. ואז בא החכם ואמר לו, חס ושלום, היא לא זנתה אישה טובה. שמה היה דמויות של כושים בתוך החדר שלך? אמר, כן, אשתי הביאה תמונה של אפריקנים, עם שיניים כאן, כמו בנושא השמיני. והביאה איזה, ושבט הזולו, שמה אותם, אמרה, זה יפה, מה יש לך תרבות? תרבות האנשים חטאים. שמה אותה, ותוך כדי המצווה, הסתכלה עליהם ויצא העגל הזה. למה ניכר שבשעה שאתה עושה את המצווה, מה שאתה רואה משפיע. יש לי ראייה ניצחת, בדף נולחת עמוד א', מסכת גיטין, הגמרא אומרת, שהם היו קושרים למיטה הגויים יהודי בזמן התשמיש, כדי שתוך כדי התשמית יסתכלו ביהודי ויצא להם ילד יפה כמור. למה? כי היהודים של פעם היו יפים. גם היום היהודים יפים, אבל אז היה היופי שלהם כמו רבי יוחנן, היה היופי שלהם מהיר. זה גם הטעם, אבל שמה שאתה מביא את הגמרא בברכות דף חף, שהוא היה יושב בשערי תבילה, רב גידל ורבי יוחנן, כדי שיצאו הנשים ויראו אותי, שפיר כבתי, אביא אולי עם בנים כמוני, זה בשעת יציאה מהמקווה, ואני מדבר בשעת המצווה ממש, שזה הרבה יותר משפיע. צריך להיזהר בזה. עוד מעט בעזרת השם שבוע הבא, אם ירצה השם, יצא הספר מרכבות קודש, ושמה כתבתי לכם 320 עמודים כמעט, איך מביאים ילדים לעולם. כדאי לכם ללמוד אותו באורך וברוחב, אני מציע בחום. אמר לי זה אחד בניו יורק, אני צריך עותק. אמרתי לו, אבל אתה כבר יצאת עדי חובה. זה אומר, טוב, זה לגלגול הבא, שאני יודע מה קורה איתי בגלגול הבא. אמר לי גם אחד במיאמי שעשיתי פה את השיעורים, בן 80, אמר לי, הרב, אתה מביא לי חשק להביא ילדים. לא ידעתי את הרספי הזה, את המתכונים. יש מתכונים, ברור שיש מתכונים. מה חשבתם? זה כל צעד, פסיק, שעל, ביהדות יש מתכונים. זה לא ככה, עושים מה שרוצים, אחרי זה יוצאים ילדים כאלה. שורש, פורה ראש ולענה. צריך הרבה הרבה לדעת את הזמן, את הכוונות, את הייחודים, את כל המהלך הכל. כמובן שזה לא ספר שמתאים לכולם, וזה גם רק לנישואים, וזה גם לא ספר שמתאים לכל אחד, ולא כל אחד יכול להתמיד במה שכתוב שם, אבל אם לא יעשה, הכולו יעשה מקצתו. מה שיכול יעשה, אז יהיה לו זכות ויצא ילדים טובים, עד שנקים להקדוש ברוך הוא צבא חדש, צבא של עבדי השם, צבא של נשמות מהצילות, צבא של נשמות בלי משכנתה מגלגולים קודמים, צבא של עבדי השם תיאורים עוד מרחם, בטרם תצרחה מרחם, מדעתיך, כמו שאומר על ירמיה הנביא. אז יצא מכאן, אתה רואה מכאן, שהקוקייה, חזרנו אליה, היא מטילה את הביצים בכל קן שלה. והיא יושבת על הפלאז'ה, טרנקילו, לא תיינס, לא קורקופה נאדה, תודה ביין, כביין. היא יושבת מבסוטה. ועכשיו, האם, לא רק שדגרו לה על הביצים, גם האכילו את הילדים.
הגמרא אומרת בדף ממתת במסכת כתובות שהעורב רואה את הילדים שלו, הוא אומר מה זה? אז זה לא הילדים שלי, הוא לא רואה את הנוצות שלהם, עדיין לא גדלו הנוצות, הוא אומר הם לבנים, אנחנו תימנים. איך דבר הזה? פורס את הכנפיים בורח, וגם העורבת אומרת ככה, פורס את הכנפיים, אמרה הוא הולך לקזינו? אני גם הולכת, בורס את הכנפיים, ואומרת הגמרא שנשארים העורבים מסכנים לבד, ואז קוראים לה הקדוש ברוך הוא שנאמר, לבני עורב אשר יקראו. למה לבני עורב אשר יקראו? כי העורב אמא שלו, אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני, השם מזמן להם יתושים, ויש אומרים תולעים בצואה שלהם, הם אוכלים את זה, גודלים, וחוזר חלילה, כאשר עשה כן יעשה לו, וזה הטעם למה כתוב לבני, מלשון לבנים, לבני עורב אשר יקראו. בגלל שהם לבנים, אז הם קוראים להקדוש ברוך הוא, ואז הקדוש ברוך הוא מפרנס וזן אותם, כמו שמובא בגמרא במסכת שבת, מבצע כנים עד קרני רעמים. אז הקדוש ברוך הוא מפרנס אותם. יצא מכאן שאחרי שגידלו לה את הילדים, שמה אותם במשפחות אומנות, בעל כורחם, היא רוצה את הילדים שלה. מה, אדם בלי הילדים שלו לא שווה. אשתך כגפן פוריה בירקת הפדך, ואני חשתי לזיתים סביב שולחנך. הוא רוצה את הילדים שלה, שידאגו לה לעת זקנה, שלא יכניסו אותה לבית אבות, שהילדים היום לא רוצים להכניס את ההורים לבית אבות בגלל שזה יקר וזה מוריד להם הירושה, לא בגלל שאכפת להם מהאבא, בגלל שזה חבל על הכסף. מה, אתה יודע מה זה בית אבות היום? הבן אדם עובד, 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 עובד כל החיים שלו, באים האלה שפתחו בית אבות, מרוקנים להם את הארנקים, מרוקנים להם, והם שמחים שהילדים לא רוצים אותם, המנהלים של הבתי אבות. שמחים, למה? אנחנו אוהבים אתכם, הם לא אוהבים אתכם. בוא, פאפה. ולוקח אותו, ומרוקנים אותם 20,000 ו-30,000. יש, תלוי 18. תלוי אם אתה בצ'יפ או אתה ביוקר. יש מחלוקת first class ויש last class. תלוי איזה class אתה. יש no class גם. אבל יצא, אתה רואה מכאן שהיא רוצה את הילדים שלה, הקוקייה. אז מה היא עושה? עוברת בין כל הכינים שהיא הטילה את הביצים, שמה ווייז בדרך שהיא צריכה ללכת בה, ועוברת בין כל הכינים, ואז היא קורא, קוקו, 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 יש לילדים שלה מנגנון אוטומטי בפנים, אמא, מרקו, אמא, ואז הם רצים לאמא שלה, וכולם עפים, והיא לוקחת את כולם איתה. זה למה קוקייה? למה משיח צדקנו יהיה, נמשל לקוקייה? כיוון שהוא יעלה מהגלות, יקרא לכולם, לחזרה לציון, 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 כולם אחריו ביחד עולים בחזרה לציון, כמו הקוקייה, שקראה לכל הילדים שלה ובאים, ככה יהיה המשיח, ככה יהיה משה רבנו, שלפי הגרא כאן הוא כותב שבעצרת יהיה קיבוץ גלויות על ידי משה רבנו, שהוא יקרא לכולם וכולם יבואו. להפוק עם מה שהיה בבית שני, שהתימנים לא רצו לעלות, התימנים היו, היישוב התימני בתימן, הוא עוד היה מאימות בית ראשון. וכשעזרה הסופר, אחרי שקיבלו את הגרין לייט מקורש, בנה של אסתר, אז קיבלו לו גרין לייט. עכשיו חוץ מזה, זה באמת שאלה, איך בנה של אסתר? מה, אסתר המלכה הייתה עם חשברוש? לא אמרת, היא שולחת שוטה, שדה, בבוקר היא באה, בערב היא שווה, זוהר כי תצא, אה? פעם אחת הייתה, אז היא כן הייתה איתו? אז רבי יהודה פתיה עליו השלום כותב בספר שלו בית לחם יהודה. תקשיבו טוב, כי זה הברקה של הרב יהודה פתיה, זכותו תעמוד לנו, וזה פשוט הגוולדה, הגדנג, סוכריה. הוא אומר שאסתר מעולם לא הייתה עם אחשוורוש. היא הגעה בהתמה הזה, או תומעתו בו. ויכול להיות שהיא השכינה, היא הגעה בהסמך מהם. זה לא יכול להיות. אלא מה? היא שלחה תמיד את השדה. בבוקר היא באה, בערב היא שווה אל בית הנשים, היא באה זו אסתר, שווה זאתי השדה, אין בעיה, היא הלכה. וגם בפעם האחרונה שרצה אותו רשע לשמש ביום, ובדרך כלל את השדים מפרקים רק בלילה, וכאילו לא יכלה לפרק את היצר הרע שלה ביום, זה טעות לפי הפירוש הזה של רבי יהודה פתיה, הוא אומר, היא שלחה את השדה תמיד. אז מי התעבר? השדה? ואיפה מצינו ששדים מתעברים ויולדים? אז הוא אומר שהשדה קיבלה את הזרע של אותו תמה לתוך הרחם שלה. ומי זאת השדה הזאת, אמרנו? זה היצר הרע של אסתר. הפשיטה מעליה את היצר הרע. וכשחזרה אותה שדה והתעברה באסתר, אסתר ילדה את קורש. זאת אומרת, בקיצור,
אין פונדקאית, אותו הסגנון, אותו הסיפור, לי קמידי ללא מזה בהוריתה, תענית בדפתת, אותו הדבר. השדה הייתה איתו, היא קיבלה את הזרע, חזרה השדה לתוך הגוף של אסתר, ואסתר התעברה והולידה את זה. ולכן קורש היה חצי יהודי, או יהודי שלם, אני לא יודע אם הוא נקרא יהודי. הוא בן של שדה, אבל אין פונדקאית. זה סוגיה. אישה שאין לה ביציות, אה? זה משהו אחר, זה משהו אחר. זה אתה מביא את הגמרא בגיטין סמכת עמוד ב', ששם הגמרא מדברת על השמדה, שהוא אמר לו שמר למרח עליך, ושם הוא כותב הרמק בזוהר, שרק בגלל שהוא היה שד יהודי, הוא פחד מהשם הקדוש, אבל שד נוחראי, שזה שד ישמעאלי, ושד נוצרי, הם לא מפחדים מהשמות הקדושים בכלל, חצופים ועזים. צלחת השם עוד חזון המועד לדבר גם על השדים, סוף חיים בשער האחרון, שער ממתת, לפני האחרון. ושם הוא מדבר על השדים ומאיפה הם ניזונים, מרתק מאוד, אין הרבה מפרשים על העץ חיים הזה וחבל. אז אם יש עכשיו אישה שלא יכולה להביא ילדים, אין לה ביציות. אין לה ביציות. ולוקחים ביצית מאישה אחרת, ומכניסים אותו לתוך הבית, לתוך הרחם שלה, והיא יולדת. היא האמא שלו, או זאת אמא ביצית, היא האמא שלו? ברור שמפרים אותם ומכניסים, לא הכניסו ביצים ככה, מה, זה סלפל ביצים. ומכניסים אותה, מפרים אותה, ומזריקים, מכניסים לו אותה. מי האמא האמיתית? בעל הביצית או זאת שילדה? זאת שילדה, היא רק תנור. שמתי את הלחם שלי, התנור התקלקל, שם את זה בתנור שלך, מה הבעיה? אז יש כאן פלפולים בפוסקים, זה לא כל כך פשוט. עכשיו אם לקחנו ביצית של יהודיה ושמנו אותה ברחם של נוכריה, או הפוך, ביצית של נוכריה ושמנו ברחם של יהודיה, הילד יהודי או נוצרי? בעיות, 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 מחלוקת, טוב מאוד, יצאת טוב. בעיות קשות מאוד בהלכה, יש בזה פתרונות, בהזדמנות עוד חזון למועד נדבר על הסוגיות האלה, אבל אם זה ככה אני שואל, אם השדה היא שדה, והיא ודאי שדה יהודית, אבל היא עדיין שדה, והיא הלכה לחשברוש וקיבלה את הזרע, והיא נכנסה באסתר, ואסתר היא ילדה את קורש, אז קורש הזה הוא הבן של אסתר, הוא הבן של השדה, אם נדמה את זה לאם פונדקאית, עכשיו יש לנו על מה להישמח ולבנות על זה הלכה, זה סוגיה מעניינת, קורש הוא זה שמתיר לבנות, מי בכם בכל עמו יהי השם אלוקיו עמו ויעל ויבן את בית השם אשר בירושלים, והוא נותן הצערה, וזו הצערה הדיפלומטית הראשונה, אחד החשובות, גושפנקה, קושן מלא, שיש לנו זכות לעלות לירושלים לבנות, וברוך השם שזכה קורש, אחות לנו בבית המלך, הנה באמת זכינו שהבן של אחות לנו בבית המלך, היא אסתר, זכה לשלוט על פרס. אחשוורוש אבא שלו התפגר, ו... אמן הרשע, אותו ואת בניו עלו על, תלו על העס, קוני עובדו כל אויביך השם, ומי שלט על כל פרס, כל ממלכת פרס, קורש, קורש זה הבן של אסתר, וכיוון שקורש זה הבן של אסתר, אז יש לנו כאן מה שנקרא יד בתוך הארמון, ונתן השם מציאתכם, ואז הוא נתן לנו אישור לבנות את בית המקדש. מישהו אמר לי שהוא רוצה להגיד ש דונלד טראמפ זה גלגול קורש. שיהיה. שיהיה. בכלל זה לא פשוט שגויים מתגלגלים. השאלה כותב שגויים לא מתגלגלים, זה סותר הרבה מקורות אחרים. כשיצא הספר מהמעשה מרכבה, במרכבה ג' תוכלו לקרוא על זה. אבל בהערה. אבל מה שיצא מעניין, שסוף סוף קורש נותן אישור. אחרי שהוא נותן אישור, כל היהודים מכל תפוצות הגולה, אחרי שגלו, אחרי שהחריבו את בית ראשון, כמובן זה היה נבוכדנצר הרשע ונבוזרדן, שעשה כל כך שמות ושפטים והרג על אבן אחת כל כך הרבה עוללים ותינוקות, וכולם הגיעו לירושלים חזרה לציון. הלך הנביא, הלך עזרא לתימן, ואמר לתימנים, יאללה, לעלות לירושלים, יש שעת כושר, שעת רצון, זה מצוות עשה מהתורה, כמו שכותב הרמב״ם, לבנות בית השם. ומכאן זה קושייה, איך אתה אומר שבית המקדש ירד בנוי מן השמיים, אנחנו נהיה חסרים בבנייה. אז יש מי שאומר, סמכנו בתיקונו ומעלה עלינו, נו נו, אתם מכירים את הסוגיות. אז התימנים שהיו מקובלים אדירים, ומילנו יותר גדול מאשר השר שלום שרעבי, שהוא יצא מקרבם, היו מקובלים וצפו ברוח הקודש שגם בית שני חרב, אמרו לו, מנוע עד הג'אווה, לא עולים. אז הוא אמר להם, אתם צריכים לעלות. ואמרו לו, עולים, ואז הוא קילל אותם,
שיהיו כולם ראשים. יש אומרים עניים, אני מכיר תימנים ככה. אתה אומר לי עניים. איזה עניים? תכונים. מה אתה אומר? חטפו ילדים תימנים? זה גם עוד משהו שצריך פעם לדבר על זה. לעשות על זה שערוריה, פשוט שערוריה. מה? אין תשובה חותכת, לא, יש הרבה ראיות שחטפו, בטח, זה ידוע, זה ידוע. זה הראשים, והסימן בראשיכם, אלה, לא מזמן, הלך אחד מהם אחרון שבהם עשו לו לוויה, איי-איי, ההוא, שגם הוא היה ידוע במעל, וכל האלה שם הג'מה, והלכו וחטפו, ויש בזה דברים מחרידים, השם יקום את נקמתם. אבל מכאן, והם קיללו אותו בחזרה, אתה מקלל אותנו, מקלל אותו, קיללו אותו שלא ייפטר בארץ ישראל, ובאמת הוא קבור בבבל, היום היא מבקר את הקבר שלו, מסכן, אף אחד לא נמצא שם, והכללה שלו מתקיימת, אני לא יודע אם הכללה היה שהם יהיו עניים, או שהם יהיו ראשים, אבל עניים זה לא כל כך בטוח, כי אנחנו רואים הרבה, אני מכיר הרבה עשירים שהם תימנים, עד שיבוא משיח צדקנו, הם יסירו את הכללה, הוא יסיר את הכללה, הכל יהיה כקדמותו. גם כאן, לעתיד לבוא, כשיבוא משיח צדקנו, לא יהיה דבר כזה, לא רוצים לעלות. יעלו, כולם באים לציון. כשמשה רבנו בא ואומר, זה לעבדי לא עזרה הסופר עם כל גדולתו. אז כשמשה רבנו אומר הגרע שהוא יעשה קיבוץ גלויות בעצרת, אז יהיה בעצרת. ובסוכות, תראה מה כותב הגרע, יהיה בניין בית המקדש. לכאורה זה לא מתאים למה שראינו לפני כן, כי בסוכות היה צריך להיות או התחלת גוג ומגוג, או סוף גוג ומגוג. אז איך בית המקדש יהיה בסוכות? אולי שנים אחרי. אולי שנים אחרי. מה הבעיה? באמת היא התחלת גוג ומגוג בסוכות. ואחרי כמה שנים או שנה או כמה שנים יהיה ניצוח גוג ומגוג. ואחרי שנה או כמה שנים יהיה בניין בית המקדש. או הכל יהיה בסוכות. יתחיל המלחמה באלף סוכות. ניצוח המלחמה יהיה בגימל סוכות. ויבנה בית המקדש בהי סוכות. מה הבעיה? הכל טוב. כן, הגאון מווילנה כותב שהאדם שיהיה בירושלים ב-12 דקות האחרונות של המלחמה לא יראה את השמיים מרוב כלי משחית. מרוב מה שיהיה פה טילים, יהיה פה חגיגה, חגיגה. יפול מצדך אלף ורבבה מימיניך אליך לא ייגש. אם אתה תהיה עבד השם, טילים על ימין ועל שמאל, מתים, אנשים, באו, מת, תפגר. יהיה חייב שזה יבוא בדרמה כזאת, כדי להחצין ולהדגיש את הגאולה. הגאולה לא מתקיימת, אלא אם כן הצרה היא גדולה. ככל שהצרה יותר גדולה, הגאולה ניכרת יותר. ובמיוחד מה שאני הסברתי לכם על דרך הסוד, שיהיה דורמיטה ונסירה, וכשמנסרים בדורמיטה ורוצים להחזיר את הנוקמה מקדימה, אז יש דורמיטה, וזה ישן, ישן הוא האלוה שלהם, וכשהוא ישן, כמו שמובא בשער הכוונות בדף קופטט, וכשהוא ישן, כביכול אין השגחה עלינו, ואז כשאין השגחה עלינו, רשעים יכולים לעשות מה שהם רוצים, ואז נהיה בלגן של גוג ומגוג, עד שבאה מקדימה, הוא מחזיר לו את המוחין, היא באה מקדימה, מתייחדים, ובוא נראה אותם עכשיו עלינו. בוא נראה אותם, כי יש זון, השם אלוקיו עמו תרועת מלך בו, השם אלוקיו הוויה ועדנות, זה ונוקבה, השם אלוקיו עמו תרועת מלך בו, יש תרועת ניצחון ואנחנו זוכים בגאולה. טוב, בכל מקרה, עד כאן ההקדמה. זה פלג. טוב, רציתי, זה היה פתוח, הייתי בטוח זה דקנינג אומר עם זה, אבל לא הספקנו. נמשיך שבוע הבא. אז יש לנו אולי עוד איזה כמה דקות, רק נזכיר. אז איך פותחת ההפטרה הזאת שמדברת על גוג ומגוג? והיה ביום ההוא ביום בו גוג על אדמת ישראל, נאום אדוני אלוהים, תהליך חמתי באפי ובקנאתי באש עברתי דיברתי. אם לא, ביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל. אז צריך שיהיה רעש גדול על אדמת ישראל. ומכאן הזוהר כתב שיהיה רעידת אדמה. והזוהר כתב את זה בפרשת בלק, וכל הבתי כנסיות של הגויים, הכנסיות, הכל יישאב בתוך האדמה. היית פעם אצל רופא שיניים? סקשן שואב את כל הבתי העבודה זרה שלהם. המסגד אל-מקצרה. הכל, מגלצ'ה, מוכנה שם המגלצ'ה בגודל שלו, ישר, וווווווי, רוב וכל אשר לאור חיים שעולה.
אמן. וכך הכל הזה, הכל נכנס בפנים. גם הקדוש ברוך הוא צריך כביכול לנער את הארץ ולרוקן ממנה רשעים. כל הקברים של הגויים ייצאו, כמו אדם מנער בתלית. כל הקברים של הגויים, כל הפגרים של הגויים, ערב רב, מלא האדמה מלאה בקברים שלהם, רעידת אדמה, כולם ייצאו. כמו אדם מנער תלית, אני קצת מסופק עם הפשט שיהיה קפיצה של איזה קבר של גוי משער הרחמים ליד הכותל למכה, נראה לי זה קצת רחוק, אבל כנראה שתיפתח האדמה כולם, או שבאמת יפלא דבר מהשם, יפלא דבר מהשם, אז את כולם הקדוש ברוך הוא ינער וינקה, צריך ניקוי, ניקוי כללי, ניקוי יבש, אז זה עושים. ונשפטתי איתו בדבר ובדם ובגשם שוטף ואבני אל גביש, אש וגופרית, אמתיר עליו ועל אגפה ועל עמים רבים אשר איתו. זאת אומרת, זה לא ממשלה אחת תבוא על גוג ומגוג. הגאון רבי אליהו איתמרי עליו השלום, מדרש תלפיות, כותב גוג ומגוג כמטריה 70. לרמוז לך שכל ה-70 אומות הם יבואו להילחם על ישראל. זה לא בשלב הראשון של המלחמה, זה יכול להיות בשלב האחרון, וגם בזה יש צידודים לצדד, תכף אני, לא, היום אנחנו לא נספיק בהחלט, אבל בשיעורים הבאים אני אסביר את זה. והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני אדוני. זה מטרת כל המלחמה, התגדלתי, התקדשתי ונודעתי לעיני גויים רבים, ידעו שאני הוויה. כדי שזה יהיה, אז חייב בהכרח שיהיה צרה גדולה כדי שהישועה תהיה יותר ניכרת. שאין המר ניכר אלא מתוך המתוק, ואין האור ניכר אלא מתוך החושך, והגאולה ניכרת רק מתוך הצרה. ואם לא יהיה צרה, הגאולה לא ניכרת מספיק. אני אתן לכם משל, אדם היה חסר לו 2 שקל כדי לעלות לאוטובוס. 2 שקל. ובא איזה מישהו והביא לו 2 שקל. אז פתר אותו, תמון. האם היה חסר לו 200,000 שקל כדי לקנות בית? מישהו בא והביא לו 200,000 שקל. אמן. אז מישהו בא והביא לו 200,000 שקל. זה כבר גאולה יותר גדולה מנסיעה באוטובוס. זה כבר כמה יכולנו? היינו צרה היא ליעקב, צר לי המקום. אז זהו. מישהו היה חסר לו 200,000 דולר כדי להשתיל לו לב. בר מינן. זה כבר גאולה הרבה יותר גדולה. בקיצור, ככל שהצרה יותר גדולה, הגאולה יותר ניכרת. הקדוש ברוך הוא, הגיע הזמן שהוא יתגלה בעולם ויראה מלכותו וממשלתו, הממשלה והמלוכה לחיי עולמים. אז כדי שזה יהיה ניכר, חייב שהצרה תהיה חזקה וקשה מבית ומחוץ, עד שימאסו בחייהם. ככה כותב שיבולי הלקט רבי צדקיה הרופא, בסימן קוף-חו-וו. שם הוא מביא שהגאולה בדיוק תבוא במנחה של שבת, כמו שהוא כותב, אני תפילתי לך השם את רצון, בעת רצון עניתיך. מתי זה עת רצון עניתיך? זה גאולה של זה שבת, שפותחים את ההיכל ואומרים לך השם את רצון. אז הגאולה תצא בשיאה, בגדולתה, בכוחה, ועל ידי זה התגדל והתקדש השם של הקדוש ברוך הוא. אז בעזרת השם בשבוע הבא אנחנו נמשיך את הסוגיה הזאת המרתקת על המלחמה הקרבה ובאה. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות.